היי לכם, אני באחד המקומות הכי יפים על הכוכב בפראג, בבית קפה לאפקה או לאפקה, לאפקה. זה הנופים פה. זה פסל של המלחין המלחין הצ'כי, צ'כי. רואה מה השם שלו, רגע ראיתי לי. איזה מלחין צ'כי. לא זוכר את השם שלו. הרגע בדקתי אותו. לא נורא, נחזור אליכם עם זה אם תתעקשו. ואלה הנופים פה. מקום, אחד היותר יפים שיש. זה בית קפה, פה היה מתאים לי לגור. זה הנוף. רגע, excuse me. What's the name of the composer? Of the composer you said? Smetana. Ah, Smetana. You in my vlog. Smetana. סמטנה, השם שלו סמטנה, זה סמטנה היקר שלנו. ככה פסלו אותו. הוא היה כנראה מלחין טוב. פה זה הנופים פה. סמטנה. לא שמעתי אחר על המלחין הזה. ופה אני שותה את הספארקלינג ווטר שלי, וקטיה מסתכלת על הנוף. היא לא רוצה לשבת. וגם בסדר. אתמול היינו במקום שהמשיכה הלאה. אבל היום שבוע חרדת ממנה. בסדר, גם לבד אני יכולה להסתדר. גם לבד אני יכולה להסתדר. למרות שהיא יכולה לשבת איתי, אבל בסדר. הכל טוב. הכל לטובה. חיים, גזונט. יואו, איזה מקום. עכשיו היא נעמה לי לגמרי. הנה את. יופי. אני פה עכשיו תצלם את ראשית. אה? מה? בואי שבים עודך. ראשית. הוא פרודי. שמי את הטוסית. מה? אתה לשם. לאן אתה לך? בסדר, כמה דקות? כמה דקות במחבות? כן, לא שלוש שעות, מה אני אומר לך? זה איזה מקום, תגידי איפה אנחנו? בוא נאמר. עמדתי בו איזה 20 דקות מצאתי. עמדתי בו איזה 20 דקות מצאתי. לא, זה חושב, למה שלא נשאר? כולה מגיע לנו? איזה מקום? מגיע דברים. רק עכשיו יש עצי פרוחת בוקר. אני רק לוקחת מים בפסוסים, זהו, לא אוכל כלום. הוא בחלום, אה? הוא מהמם. אני מכירה אותו, פעם גם היו פה את הברבורים. עכשיו. אני לא יודעת איפה הם. יכול להיות שכרגע, יכול להיות שתגיעו, אבל כאילו זה, יש פה ברבורים הרבה פעמים. זה הכי יפה, לראות את פראג באור יום. מהמם. מה שחלום, זה עיר יפה. לא לגור כאילו כל החיים שלי. תראי, אין לי בעיה, נגיד אם לא יהיה לי שום מגבלות, לא כספיות, לא יתחייבו את מול הורים כאילו שפה יש אלף ואחת דברים כאילו בגוד. לא, נגיד באמת אין כלום. אין כלום? חודש חודשיים. חודש חודשיים?
חודש, חודשיים, אני בטוחה שאני ממשה את הכל, כאילו שאני עוברת גם את כל פראג, עוברת כאילו את כל המקומות ליד זה, כאילו והכל, וכאילו, בגלל, גם אתה מטיילת כל הזמן. איך, ומה זה המקומות בכל פראג? אני מבחינתי גם כל המדינות הקרובות. איזה מהמונה? יש פה אוסטריה לא רחוק, יש פה גרמניה לא רחוקה, בולגריה לא רחוקה. אז כאילו יש פה את מטייל. אז את אומרת צריך... אני בעיניי בלי שום קשר, אני מוכרה לטיולים. מאוד מאוד אוהבת, כאילו אני לא תחשבים לא מרגשים אותי לטיולים. טיולים. טיולים זה... אני תני לי כל הזמן לעבור חוויות. אני גם רוצה ללוחי שם. חוויות, זה מה שאני רוצה, לא מעבר לטיולים. אבל הבית, את אומרת, זה נקשר את ישראל? אה, נקשר. חד משמעית. זה לא ספק אצלו. כמה את אומרת שיהיה לי פה מים מבעבעים? טוב, זאת ועוד בפרקים הבאים. זה המצר החמוד. סמט, את יודעת מי זה? זה סמטנה, זה מלחין צ'כי. סמטנה, שמעת על סמטנה? גם אני לא. תמכו לכפרונות, לבלוג הזה. הנה סמטה. רגע, עכשיו מה אסור לעזוב את הדברים, שלא יקחו לי. הנה תמונה של סמטנוש. היה מלחין כזה, זירי. אה, זה גם מוזיאון, מוזיאון. ואורי, ואורי. אוי!